ערב טוב. תרשו לי במעמד מכובד זה לשתף אתכם בסיפור האישי. אין ביכולתי לעניין אתכם לא בתחום הקרימינולוגיה, לא הסוציולוגיה ולא הפילוסופיה. ישבתי אתמול עם עצמי ולא היה לי שום מושג מה אני הולך להגיד היום. עצמתי את העיניים ואז לא יודע איך ולמה, הדבר הראשון שקפץ לי אלו דבריו של ג'לאל א-דין רומי. היה זה בוראנו שהוביל אותנו דרך שלבי האבולוציה מהשלב החייתי עד האנושי. רצונו היה להפוך אותנו לאינטליגנטים ולבעלי הכרה, כך שאולי נדע אותו. מילותינו ופעולותינו מעידות על מחשבותינו הנסתרות. יחדיו הן מביאות את רוחנו הפנימית. זוהי העדות לחיינו, סיבת קיומנו כאן עלי אדמות, להגשים את עצם טבעה של רוחנו בה נגעה רוחו של אלוהים. מה הקשר בין גדול חכמי הסופים המוסלמים משנת 1250 לבין שלמה? התשובה היא אהבה. כן, גיליתי ששלמה הוא אדם סופי. ואני אומר את זה כי מי שבא ממכללת אל-קאסמי, אשר מייסדיה היו אנשים סופים. בן אדם שעסק כל חייו בתחום הקשה ביותר, ניתח את נפשו של הפושע, ירד אל תוך המוח הקרימינלי, חקר סטייה, מרד וניכור, נחשף לכל העבירות והפלילים ולכל המילים אשר אוזנינו לא אוהבות לשמוע. דווקא האדם הזה הקרין אהבה עצומה, שידר טוהר, אמון וחברות עמוקה עם כל מי שפגש במכללה. האהבה שלו ידעה איך לחצות דתות, עדות, תרבויות שונות וגילאים. אני לא אשכח את המפגש המרגש ביותר שהיה בשיעור האחרון של הקורס סוגיות משפטיות בחינוך במכללה. אני באתי לכיתה כדי לקבל משוב ישיר מהסטודנטים. נכנסתי וראיתי את שלמה מוקף בצעירים, כשחלקם הגדול היו בנות צעירות עם כיסוי ראש. כולם ללא יוצא דופן לא התאפקו והתחילו לספר כמה הקורס הזה שינה להם תפיסות בחיים וכמה המרצה הזה הפתיע אותם בצניעותו, בגישתו ההומניסטית וכמה היה קרוב מהם. אחת הסטודנטיות אמרה, דווקא אדם יהודי שאיבד את הבן היקר שלו במלחמה נגד ערבים והיה שבוי בכלא הירדני, דווקא הוא שידר אהבה עצומה ולא הותיר לנו אלא להוקיר אותו ולהודות לו. היא קמה והעניקה לו אות הוקרה בשם הכיתה. אני אומר לכם, זה היה מרגש מאוד, בלתי מובן מאליו, דברים שלא רואים אותם כל יום. פרופסור שוהם, תודה לך שזכיתי להכיר אותך. וכולי תקווה שבשנה הבאה יהיה לנו הכבוד שתקים במכללת אל-קאסמי בבאקה אל-גרבייה את הפקולטה למשפטים הראשונה בעיר הערבית, בהשראתו ובגישתו לשלום של מרטין בובר. אני מברך את השקת הספר החדש. עם השקתו של הספר החדש נולדת התקווה גם בזמנים הקשים, שבני אדם יתעלו בנפשם ושאהבה תחצה את הדתות והעדות, הצבעים והמינים, הגיאוגרפיה והפוליטיקה, כמו שאהבתו של שלמה ידע לעשות זאת. תודה רבה.